چادرت نگاه و ما میکنی، بردی دل و جان ما، چه جلوه ها میکنی، چه جلوه ها میکنی حاضر چادرت. السلام عليكم، здравствуйте друзья، تم صوفين بمتكونين من ألف أدتاو محورة مسلماني مصيطة يفا بنشوت موراء النهر مهرن جزينة بزادة شلو ونخي قطان والصائر مكس ملكي. اليوم نحن نخين بيحد بيزر تشين لخوض حق هشفعوت هبا علينا لطبع ما أخل تاجيكي بخاري حلوي أشير نقرأ عاشي بوريدة. بوريدة زي حتوخ بالسفارة البرسيت كانت كي نحن عوسين باستا محطخين متا بشفل زي بو كودم كل نخين تا باستا از لوكيخ بشفل شتايم שלוש, שתיים שלוש מנות בערך, תלוי בגודלן, 200 גרמים של קמח רגיל. 200 גרמים של קמח אני לקחתי שתי בסים, סבבה, וזה הכלל בעשיית הפסטה הטאג'יקית הבוכרית. על כל 100 גרמים של קמח אנחנו לוקחים בוסה אחת, ואם צריך להוסיף טיפה מים, אפשר להוסיף טיפה מים, אז אני מוסיף קצת מלח, קצת מלח, ומתחיל ללוש בצק. עכשיו מה רציתי להגיד לכם חברותיי וחברי היקרים מפז? מאמינים האנשים אצלנו בארץ בין הנהריים, בפרורוד, אשר כאשר עכשיו זה זמן האביב, בין פסח לשבועות, באביב העשרים, מפעוררים, והם צריכים כוח ומה שקוראים אנרגיה, והם לוקחים כביכול לווים כוח מבני אדם, ולכן זאת הסיבה למה אנחנו מרגישים עייפים באביב. לכן כדי לחזק את גופנו ולתת כוח לעשרים כדי שיחדלו, אנחנו צריכים לאכול הרבה ויטמינים וירוק. לכן את יכולה להראות את זה, לכן אנחנו עושים עוש תבשיל עם הרבה ירוק. עכשיו חברים, אמרתי לכם הבצק המושלם בשביל פסטה הוא 100 גרם של קמח ובשר אחת, אבל עכשיו אין בשר דומה לחברתה ואין קמח דומה לחברו. לפעמים בשר קטנה יותר או הקמח יביש מדי, אז אפשר להוסיף טיפה מים. לכן אני הכנתי מראש ככה כוסית עם טיפה מים, אבל קסד, לא להגזים, קסד ככה. וכי בסק של פסטה הוא צריך להיות קשה, בסדר? ולא צריך להוסיף שמן, חברים, בפסטה לא מוסיפים שמן. זהו חברים, אנחנו צריכים לתת לבסק לנוח, ניתן לו לנוח, נכסהו, זאת חובה. חברים יקרים, אחרי כ-15 או 20 דקות אני נותן עוד לישה קטנה כזה, לישונת טיפה ככה, מסאז' לבסק. עכשיו הבסק נראה הרבה יותר טוב, הרבה יותר בן אדם, תראו ככה, תבין, ומכסהו ומניח לו עוד 15 או 20 רגעים. ינקלה, חברים יקרים, כעבור כ-20 רגעים ראו נא את הבסק כמה הוא רך ונעים ואלסטי וכיפי לעבוד איתו. עכשיו אנחנו נרדדהו ונעשה פסטה, יאללה. ועכשיו מה רציתי להגיד לכם, לפסטה בשפה הפרסית קוראים אוגרה. פסטה אשר מרדדים וחותכים קוראים אוגרה, א' ג' ר' א', סבבה יופיצ'קי. עכשיו כלל הוא בידינו, אנחנו מחשבים כמויות, על כל מנה של פסטה צריך לקחת 100 גרמים של קמח, זהו, אף פעם לא תטעו ולא תפשלו כמו שאומרים. עכשיו חברים, כשהגענו בערך לעובי כזה, לטעמי זה מספיק, אבל כל אחד תחליט בשביל עצמה. סבבה, עכשיו מה שאני עושה ככה.
אני עושה ככה הרמוניקה. כן? עושים הרמוניקה. עכשיו אנחנו חותכים, לכן המאכל הזה נקרא אושי בורידה, כי בורידה בשפה הפרסית פירושו חתוך, כי אנחנו חותכים את הבשק, ויש לנו פסטה כזאת אשר קוראים אוגרה. חברים יקרים, בינתיים עכשיו חתכנו את הפסטה, היא מוכנה, עכשיו בינתיים שמתי סיר ככה על האש, ושמתי כמה, לא יודע, איזה 3 ליטר מים, רשמונה לפניכם, קחו לכם עפרונות ועיתים וקולמוסים, חבילה של כוסברה, חבילה של פטרוזיליה, חבילה של שמיר, וחבילה של ריחן ובזיליקום, אוקיי? עכשיו, בשל ירוק לא מומלץ, לא מומלץ לבשל אותו, ואני שם אותו בתוך המים, ככה, בתוך המים. ככה, וכל המרבה הרי זה משובח. חברים יקרים, עכשיו אני לוקח בערך כוס של שועית אדומה, אשר כבר בושלה, בושלת. מי שרוצה לבשל לבד, סבבה. מי שרוצה לקנות קופסה, גם בסדר. כי אם אנחנו נבשל לבד, אז זה לוקח המון זמן. לקחתי, וגם חומוס גרגרים בערך כוס. ולכן, כוס זה שתי מנות. מי שרוצה יותר יכפיל כמובן. אני הולך לבשל את זה בערך 15 דקות. סבבה? יופי. עכשיו חברים, כעבור כ-10-15 דקות, בסדר, אנחנו מכניסים את הפסטה. מכיוון שזאת פסטה טריה, אשר אנחנו קוראים שפה פרסית אוגרה, זאת, זה לוקח דקותיים או 3. אם אתם אוהבים אל דנטה, דקותיים. אם אתם אוהבים אותה יותר רכה, 3 דקות מספיק, לא יותר מזה, לא צריך יותר מ-3 דקות. מכניסים ומוודאים שיש, שקיימת גולגוליזציה, המים עושים גולגול, סבבה? ויש לנו בדיוק 3 דקות עד שזה מוכן, ובינתיים אנחנו עושים את זה ככה. לקחתי יוגורט בערך, חברים, בערך, לא צריך כמות מדויקת. יוגורט. עכשיו אפשר לעשות, גם לקחת לבנה ולערבב קצת עם מים רותחים, גם אפשר. אפשר כבר יוגורט, שהוא כבר דליל יותר כזה. ומוסיפים פה קסאט, כוסברה וריחן, בזיליקום, ושום קצוץ. אוקיי? וזאת לא חובה, תוסיפו מה שאתם אוהבים. וקצת מלח. זה הקטע החלבי של לכבוד חג השבועות. אז זהו, הכנו את היוגורט, סבבה. עכשיו פה, גם כן, צריך לשים כמובן מלח. ופלפל שחור, וזהו. ולא שמים שום תבלין אחר, יותר לא צריך, כי יהיה מיותר, חברים, תאמינו לי. לא להגזים עם התבלינים. אנחנו לא עושים מאכל הודי, אלא מאכל בוחרי, והנה אצלנו לא מגזימים עם התבלינים, זהו. ובזה סיימנו, יאללה מוכן, עכשיו מגישים. על זה אנחנו שמים את היוגורט עם העשבים, ככה, וזה מוכן. מירי אומרת שצריך ככה להרביב אותו. זהו חברים, זה היה בהחלט טעים. אני ממליץ לכם בחום להכין את זה לכבוד חג השבועות. תודה רבה שהייתם עמנו, תודה שצפיתם בסרטון הזה. ונתראה בסרט הבא. יאללה, שלום. פשוט ואביבי. تو لبخندو تبسم میکنی گل شب و روزی مرا گم میکنی گل
اگر مایلی